כמה היו במסיבה ברעים? כ-3,000 איש. כמה חטאו בחטא העגל? כ-3,000 איש. כמה מחבלים נכנסו למדינת ישראל? 3,000 מחבלים. כמה פלישתים שמשון הגיבור הורג שהוא מפיל את שני עמודי התווך בבניין? 3,000 פלישתים. הפלישתים התערבבו בישמעאלים יחד עם זרע עמלק, כפי שכתוב בתהילים בפרק פי ג'. מתי התחילה המלחמה? בשביעי לאוקטובר 23. מתי נפטר מרן הרב עובדיה יוסף? בשביעי לאוקטובר 2013. מה היה התאריך העברי שהתחילה המלחמה? כ"ב בתשרי. מהי ההלכה האחרונה שכתב מרן הרב עובדיה בימי חייו? הלכה כ"ב. ומה הוא כותב שם? על חדירת מחבלים שיכנסו ליישובים ורוצים לשחוט ולרצוח ולחטוף. איך הערבים קוראים למלחמה הזאת? מבול אל אקצה, המבול של המסגד. בפרשת המבול, פרשת נוח, כתוב ותמלא הארץ חמאס. התחבלה תרה, אומר התרגום, מחבלים בארץ. חמאס, חטופין, חטופין בארץ. המילה חמאס בארמית זה חטופים. ועל ידי מי? על ידי חמאס. ואיך חמאס קוראים למלחמה הזאת? מבול אל אקצה. אין דבר שלא רמוס בתורה הקדושה. כמה אנשים מתו באסון פיגוע תאומים? כ-3,000 איש, כנגד 3,000 שמתו, ששמשון מפיל את שני עמודי התווך. אין דבר שלא רמוס בתורה הקדושה, רבותיי. וכך אנחנו רק צריכים להתבונן מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו ולהסיק את המסקנות. שנזכה לגאולה השלמה, אמן ואמן.